שלום לכם ילדים וילדים, אני יובל המול. כששואלים אותי כמה זה 2 ועוד 2, אז אני אומר חשיש. שלום וברוכים הבאים לתחת האוויר. מחר יהיה חכם, לכן כדאי מאוד ללבוש חשיש וחציל. רבותיי ורבותיי, ילד, צא! אוף, אין מה לראות, משעמם לי. תגיד, שמריהו, מה אתה עושה כשמשעמם לך? כל מה שאני עושה זה מסביר. אבל אני בול. שמריהו, ראית? הילדה בתמונה, היא זזה. אני בכלל לא חכה. עכשיו היא גם מדברת. שמריהו. זה שמריהו, תוכי שעושה... ואני... אני יודעת מי אתה. אתה יובל המבולבול. נכון, ומי את? לי קוראים חכה. והיום יש לי יום. יובל המבולבול. תבוא לבקר כאן ביום. אין שום בעיה. חכי. הנה, אני בא. זה בכלל אבטיח. קיבלתי בומבה בול. יש. על הגבול.